והנה הישג שקרה השבוע. תושבי הכפר העתיקה הצליחו למנוע את קיומו של מכרז לבניית מלון בין 200 חדרים במתחם החאן, אתר מורשת עולמית של אונסקו. במסגרת הפרויקט אמורות היו להתפנות 36 משפחות המתגוררות באזור. התושבים יצאו למאבק על הבית. לטענתם, המכרז מפלה מכיוון שלא ניתנה להם האפשרות לרכוש את הבתים שבהם הם מתגוררים כדיירים מוגנים. החלטת רשות מקרקעי ישראל קובעת זכות ראשונים לדיירים מוגנים לרכוש את הבעלות בנכסים שלהם. יש לנו פה מקרים של דיירים, ואפילו זה מתועד באסמכתאות, שביקשו לרכוש את הנכסים שלהם, בין אם זה מחברת עמידר או מהרשות לפיתוח עכו העתיקה, החברה לפיתוח עכו העתיקה, והם נענו בסירוב בטענות שונות, כמו מדיניות הפיתוח באזור לא מרשה או אוסרת למכור את הנכסים לבעלים, או שהדירה למשל היא תשווק, אמרו לה שזה ישווק במסגרת מכרז כולל של הכל החלקה ושלמותה. והם פשוט פוגעים בזכויות חוקתיות של דיירים מוגנים. ביום ראשון השבוע נפתחה תיבת המכרזים ולא נמצאו במעטפות כלשהן. בית המשפט קבע שבזאת הסתיים באופן סופי ומוחלט הליך המכרז ולא תוצאות. באגודה לצדק חלוקתי ובמרכז ג'ירן רואים בכך הישג גדול לתושבי עכו העתיקה, אך מוסיפים שזה רק צעד אחד במאבק רחב יותר. אנחנו רואים שזה חלק מתהליך ג'נטריפיקציה כולל של העיר העתיקה, לשנות את צביון העיר, אפילו בטענות של מדיניות פיתוח או פיתוח העיר, ולפעמים גם טוענים שזה מספק פתרונות תעסוקה לתושבי העיר, זה יכול כן לתת פתרונות תעסוקה, ואנחנו כן בעד צמצום האבטלה ומתן פתרונות תעסוקה, אבל זה אף פעם לא יכול להחליף את השייכות שלך למקום שלך ואת הרצון בכלל שלא לעזוב את הבית שבו גדלת וגידלת ואתה לא תעזוב אותו. אפשר לבוא לקחת, נגיד לאחמד, אני אתן לך 3 מיליון שקל, אמרו לי, אני לא רוצה 3 מיליון שקל, אני לא רוצה כסף, אני רוצה את הבית שלי, אני רוצה מערכת הבית שלי, אני אוהב את הבית שלי, למה לקחו את הבית שלי, למה? מה עשיתי רע? ההצלחה לבלום את המכרז מעוררת השראה בקרב התושבים. אך האם זה סופן של תוכניות הפיתוח וצווי הפינוי שהן מביאות איתם? האם התושבים יצליחו לשמור על ייחודו של המקום וימנעו את הפיכתו למתחם תיירות לעשירים בלבד? רק ימים יגידו.